היום חייבים לי 30,000 שקל. 30,000 שקל חייבים לי. עזרה אני לא צריך. אני לא צריך עזרה, ואני לא צריך גמחים, ואני לא צריך הלוואות, ואני לא צריך מינוס בבנק. אני צריך תשלום לכסף שבו אני עבדתי. שוטף פלוס, מה עבר לך בראש? קודם כל זה לא בראש, זה מועקה, זה מועקה בגרון. מתחילה להירקם העסקה, ואז אני שואל מה התנאי התשלום, אמרו, שוטף פלוס, ואז כאילו... לעצמאים בעצם יש שתי בעיות, אחת זה שרוצים לשלם להם בשוטף פלוס, כלומר מאוחר, והשנייה זה שגם כשהתשלום אמור להגיע הוא לא מגיע. היה התקופה שמצאתי את עצמי, שחייבים לי 100,000 שקל. כלומר, סתם ככה, את יודעת, מחודשים של שוטף פלוס, זה חייב לי, זה, ובבנק אני במינוס. לוקחים הלוואה על חשבוני, 100,000 שקל האלה היו צריכים להיות אצלי. מה יהיה? אני הולך לעבוד, ואז מתי אני אקבל? עדיף לי שיהיו חייבים לי מאשר שאני לא אעבוד או אני אפסיד את העבודה הזאת. פעם רדפתי אחרי מישהו במשך שנה וחצי. סוף עצמאי לא רוצה להסתבך עם מי שהזמין אותו. באמת, הוא לא רוצה שיצא לו שם של מישהו שעכשיו נכנס ומתלונן על כל הכוח שלא משלם בזמן. אז עצמאים בוחרים הרבה פעמים להבליג. הסיבה שאנחנו לקחנו אותך לעבודה הזאת היא רק בגלל שידענו שאתה סובלני כלפי עניין התשלום. אם היינו יודעים שאתה לא יכול לעמוד בזה, לא היינו לוקחים אותך. אני לא אחראית על הבעיות הכלכליות שלך. קודם כל כן, את כן, בגלל איך זה קורה. הלכתי, נתתי שירות, שימחתי ילדים, ריגשתי בני נוער. תשלמו, זה הדבר היחידי שאני צריך. אין שום סיבה ששכיר מקבל את משכורתו במקום, ואני לא. מה אני שונה? מה, כי אני ספק? או הגדרה מכובסת אחרת? מה אני שונה מבעל חנות? למה לא לשלם לי בסיום העבודה? זה נותן לך תחושה שכמה שאתה עובד, אתה נשאר באותה מסגרת של... כאילו אתה אני, אבל אתה לא אני. אבל אין. אתה עובד בשביל כלום. עצמאים שקונים סחורה, והכסף שאמור להיכנס לא מגיע, זה גומר עסקים. זה פשוט גומר עסקים. גם הוצאתי כסף, גם לא קיבלתי כסף, וגם השוטף פלוס 30 שנקבע, לא עמדו בו. משום מה, בתחום האומנות, היד מאוד מאוד קלה על ההדק לבוא ולהגיד, אז אל תהיה שחקן. נו, למה כי מישהו אחר מתנהל בצורה קלוקלת, אני צריך לשנות אותי? לקוח צריך להבין שכשהוא משלם לספק בשוטף פלוס, הוא דופק אותו. הוא פשוט דופק אותו. והמוטיבציה של הספק יורדת. אבל זה מה שמקובל. אני לא יודע מה זה מקובל, זה אולי ישתרש. רוב הגופים יכולים לשלם במקום, יכולים. הכל שאלה של כמה אתה משכנע אותם שכדאי להם לקחת אותך. הם פונים אליי, הם רוצים לשלם בשוטף פלוס, ואני לא מסכים, תשלום במקום. ואם מתעקשים, זה קורה. השיחה הזאת שעכשיו אנחנו מנהלים לא הייתה מתנהלת אם הם משלמים לי, נכון? היה לי כסף, היה לי אפילו לתת לילדים, הכל היה נפלא ונהדר. אני כולי תפילה שהיום יבוא ויחוקקו חוק לאסור את הדבר הזה. לאסור את העניין בכלל של השוטף פלוס. תהיו מודעים שמשפחות נהרסות בגלל עיכוב תשלומים הזה.